אני לא מאשן. דווקא ניסיתי כשהייתי בן 16-17 בקיבוץ עם קרמלה. אבל זה לא משך אותי. קרמלה כן, האישון לא. אבל זה שאני לא מאשן, לא צריך להפריע לי לצאת להפסקת אישון, כמו כולם. למה מה? אני פרייר? כולם יוצאים כל חצי שעה להפסקת אישון. ומה? שאני אשאר במשרד לעבוד? למה מי מת? דווקא מהחלון נראה שיותר חם בחוץ. האמת שדי קר, אפילו קר מאוד. נוסה, נוסה, אסי עושה לבטה. איי, סרג'ו, ביי, איי, איי, סרג'ו, ביי. דליסה, דליסה, אסי מעשה לב... איזה מנגינה מעצבנת. מנגינה נדבקה אליי כל הזמן, חוזרת לי בראש. הבוס דווקא מאוד מעריך אותי. זה לא הדדי. כמה זמן עבר? לא צריך להפריז, אבל גם לא לחזור מוקדם מדי. אישון זה אישון. אם לא היה כל כך קר, השמש הזו מטעה. אבל אוויר נקי, לא כמו במשרד עם כל החנויות הסגורים. איזה מזל שיש גינה כזו בסמוך למשרד. עכשיו סוף חודש, וכמו תמיד קרא לי הבוס למשרד. היום אנחנו עושים סיכומים ומצגות. זאת אומרת, אני אמור לעשות סיכומים ומצגות במקומו. הוא לא מתקרב למחשב. הדור הישן. לי לא אכפת ואפילו כיף לי, אבל זה אני לא אומר לו. שיחשוב שאני עושה לו טובה. וואו, עברו כבר 10 דקות. אני צריך למהר למשרד כדי לא לאחר להפסקת הקפה. אני מאוד מקפיד על זמני ההפסקות. בגלל זה אני מאוד מוערך, והבוס תמיד נותן אותי לדוגמה לעמידה בזמנים. בעיקר בזמני ההפסקות. אני מקבל תעודות הסתיינות כל הזמן. דליסה, דליסה, אסי אסר ג'ורה... שוף, המנגינה המעצבנת הזו. אני צריך למחוק אותה מהראש. נוסה, נוסה, אסי ווסי מטה. איי, שאו טיפגו, איי, איי, שאו טיפגו, איי. דליסה, דליסה, אסי ווסי מטה.